ליגת הבורסה לניירות ערך. שלום וערב טוב לכם מאצטדיון סמי עופר בחיפה, לקראת המשחק במרכז או ליד המרכז של המחזור ה-12 הזה. מכבי חיפה מארחת את מ' סמך אשדוד. משפטי בשער, מנחם עובר ופוגש את הקורה. איזה כדור נהדר ששם מנחם. לאט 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 לאט. יפה עד כאן. הנה הביתה בעדיפה גדולה של משפטי. זה אשכנזי. יובל אשכנזי, ככה בועטים. ככה אנחנו מכירים את אשכנזי, ופעם שנייה שווילצחוט מניח לו כדור פשוט פנטסטי. נראה לי גם שהוא מתחיל לאט לאט להיכנס לכושר, בהתחלה היה מאוד חלוד, הוא לא נראה טוב. אין פה כלים לאשדוד כדי להתחיל התקפה. עוד ניסיון אחד. מי שלוקח עליו את הבעיטות לשער. שלוש בעיטות של אשכנזי בחמש דקות האחרונות. אבל אשכנזי לוקח את הכדור הזה ונותן אותו שוב להתקפה. סם מנחם נותן ונכנס. והכדור חמק ליד השער. דורשת ברדיה. יופי של מסירה. בוא נראה מה עושה מזה אזולאי. נותן לסריב יחזקאל. נכניס את זה לאזולאי, כדור נהדר. והנה הכדור לעבר השער, וזה יהיה שער! ו-1-0 לאשדוד. אתם לא תאמינו מה עושה כאן עכשיו דין דוד עם הבלגן שמתרחש בהגנה של מכבי חיפה. התקפה משום מקום, כמה מסירות פנימה, אף אחד לא שומר את דין דוד, ודין דוד כובש את שערו השני השנה ומעלה את האורחת ל-1-0. זה הכדורגל. בדיוק. לא מתפתה להקשתה, נותן לחזיזה. חזיזה הולך אל הקו ומוציא את הכדור הזה החוצה ושם! יניב וילצחוט משווה בתוך דקה וחצי במחצית השנייה. אמרנו חזיזה? אמרנו חזיזה. אמרנו חזיזה. בחצי הראשון לא ראינו מספיק חזיזה, והחצי הזה נפתח עם פעולה נהדרת של חזיזה. עובר שם בצד שמאל, מכניס את הכדור בצורה טובה, ממש על הסנטימטר לפני שהוא יוצא גם מחוץ למגרש. בוא נראה, אם הוא לא עובר את הקו כאן, כן, את קו הרוחב. כן, שהוא מצליח לשמור על הכדור בתוך המגרש. נגמר הסיפור הזה שמחזירים כדור, אתה יודע, זה פס מן העולם. והכדור של חזיזה. איזה סטארט נהדר יש לו. מגיע אל הכדור הזה. יש כאן נפילה, וזה שער של אשכנזי! 2-1! ושוב, מי מבשל? דולב חזיזה. מוצא את יובל אשכנזי, ויובל אשכנזי סופר כבר 3 שערים השנה, אחרי כמה וכמה בעיטות היום. היו לו 2 או 3 בעיטות לשער הבא. היו לו 3 בעיטות ב-5 דקות במחצית הראשונה, אבל דולב חזיזה. אמרנו במחצית הראשונה, הבחור הזה שנבחר לשחקן חודש נובמבר לא היה מספיק מעורב במשחק, ובמחצית הזאת הוא פותח בסערה, עושה את הפעולות שלו. הנה מבוקה, מוציא התקפה מהירה של מכבי חיפה. מעלה את הכדור הזה, ומשפטי מצליח להציג פה שער בטוח. וואו, איזה החמצה של רוקאביצה. הצלה יפה של משפטי, רוקאביצה צריך לעשות מזה שער. כדור גדול, מבוקה, היא יכולה להפתיע. בהחלט. גיל כהן נתן את הכדור ונכנס פנימה. אלה מהכדורים האלה, אתה יודע. הנה שריקה לפנדל! הנה שריקה לעונשין מ-11 מטר. וזה קורה בדקה 74 של המשחק. אז אולי... בפנים! ו-2-2! שלומי אזולאי מגלגל את הכדור הזה בנחת לפינה הרחוקה מהשוער. מכבי חיפה משלמת את מחיר ההחטאות שלה. משלמת את מחיר ההחטאות שלה. אבוסו. יחזקאל.
איזו טעות. איזו טעות. איזו טעות. והכדור בפנים, וזה אולמדי שכובש. ואשדוד ביתרון של שער בדקה קריטית. התקפה נהדרת של אשדוד, פשוט איפה הם היו כל המשחק. סמואל אלאבי. אלאבי. הילד שנכנס כמחליף, חוטף שם את הכדור מפלקושנקו, תופס את ההגנה של מכבי חיפה, לא מוכנה, דאבל פס גדול. לא הספקתי לראות מי נתן לו את הכדור חזרה והשאיר אותו לבד מול שוער. שער ראשון לאלאבי. אשדוד. אולי. בוא נראה. שואה התחיל, שואה בועט. מחטיא את המסגרת. איזו מהירות. אנחנו מדברים על מכבי חיפה, מכבי חיפה. אשדוד הולכת להיות פה הגיבורה. שואה מנסה להסתדר עם זה, לא מצליח. שוב שואה, מחזיר את הכדור לנטע לביא. ישר לידיים. הכדור נכנס! ואנחנו ב-3-3. איזה שיגעון! הבלם אופי ירד, נועץ את הכדור הזה בעוצמה רבה. כדור ששולח לקושנקו. ואופרי ארד מחזיר את הצבע הירוק ללחיים של שחקני חיפה. איזה הקבעה מצוינת של פלקושנקו. והנה השריקה לסיום המשחק. משחק משוגע של 3-3 בין מכבי חיפה לבין נמסע מחשדות.